מה? כל הפרסים האלה בשביל לענות על סקר? סקר הטבעונות הגדול לשנת 2024 חוזר ובענה. וגם השנה אנחנו מחלקים חופשה קולינרית מטורפת במלון מפנק שהוא כולו ויגן פרנדלי. אם זה לא מספיק, בנינו לכם מסלול סופר טעים עם כל המסעדות הכי שוות. וכדי להירגע מכל הטוב הזה, הוספנו לכם גם ביקור בספא מפנק ושיעור יוגה פרטי בשקיעה. זה עוד לא הכל. בין המשיבים יחולקו 200 אריזות ביצות עלומות של יואג. ומגשי פיצה דומינוס, פיצה פריחה, טעימה, חמה, מפנקת. ל-300 המשיבים הראשונים. אתם עונים על הסקר ואנחנו מעבירים את התשובות שלכם לחברות הכי גדולות במשק. ככה הן יודעות להרחיב את ההצעה הטבעוני ולשפר את החיים של כולנו. אתם עונים, אנחנו מעבירים והם משפרים. זה win-win situation. וכל מה שאתם צריכים זה 5 דקות על הספה, בכיף לכם. עם איזה מגש פיצה מפנק, פריך. מילי, אתם מהספה בבית יכולים להשפיע על עתיד הטבעונות בארץ ובעולם. להפוך את העתיד שלכם כטבעונים לטעים ומפנק יותר. אז קדימה, למה אתם מחכים? רוצו לענות על הסקר ואנחנו נדאג לכל השאר. יאללה, נלך לאכול פיצה? עשית לי חשק. פיצה!